אז The Break Snake, יוטיובר עם 1350 סאבים, בעצם העלה סרטון חדש, או לא כל כך חדש, איך לפרוץ לפרלמנטום. אז צפיתי בו וחשבתי, למה שלא ננסה את זה? אז הלכתי לסינגל פלייר וחשבתי, איך אני יכול להתקין את הצ'יטים? איך אני יכול לעשות את כל הדברים? קישור לסרטון בתיאור הסרטון, קישור לסרטון בתיאור הסרטון, זה נחמד. בעצם, אז דיברתי איתו קצת, הוא נתן לי את הגישור להאקים, דרך אגב הוא אחלה גבר, זה לא כל כך האקים, זה יותר קליינט, אבל בואו בעצם ננסה את זה. טוב, אז הקליינט בעצם נותנת לי להחליף לאיזה שם שאני רוצה, החלפתי לשם שלו, שזה יב 1234 כמו שאתם רואים, ואני כזה, בואו ניכנס, אני לא בטוח מה יקרה, זה כאילו סוג של האקאונט שלו, אבל לא האקאונט שלו, כי יש כאן את השם שלו, אבל זה האקאונט שלי, מעניין אותי לראות מה יקרה. אוקיי, זה לא הסדר שמסודר לי, השרתים, לא, זה לא השרתים שלי. אוקיי, what is this? אוקיי, רגע, מה קורה? אוקיי, אני חושב שאני יודע מה קורה כאן. בעצם, אז הקליינט הזאת נותנת לך להחליף לאיזה שם שאתה רוצה. הוא נתן לי את הקליינט הזאת, החלפתי לשם שלו, זה באישור, כן? אני הולך, זה אומר שאני כאילו עכשיו על המשתמש שלו, אבל על המשתמש שלי. זאת אומרת שהסדר זה השרתים שלו. רגע, אז יש כאן שרתים, מה זה הדברים האלה? אוקיי, בוא נראה. אוקיי, דבר ראשון בוא ניכנס. עכשיו אני קולט, אני קצת עם הסקין שלו. וואו, מטורף. רגע, מה זה השרת הזה? שנייה. יש כאן סלש ספאון? כן, יופי. אוקיי, בוא נלך. אוקיי, אין כאן סלש ספאון. אוקיי, הסתדרתי, זה נראה לי ספאון. אוקיי, מה זה השרת הזה? חנות עצים של פשושי ופלקסקיד, מה? wait a minute, זה השרת של פרפל? וואו, חרב חזקה, וואו. רגע, אני חושב שאני יודע מה זה הדבר הזה. הוא העלה איזה סרטון אפילו סיור בשרת הסודי של הפרלמנטום, לא, של הפרלמנטום של פרפל. כנראה שזו עונה חדשה או משהו, what the freak? רגע, אני חייב לחקור עוד על השרת הזה. אני מבולבל קצת. מה זה הדבר הזה? רגע, אם אני אכנס לכאן זה גן עדן יענו? אתם יודעים על מה אני מתכוון. לא, זה בטח הנדר. אוקיי, רגע. אז בעצם זה שרת שהוא כאילו שלו, אני מניח שהוא עם ווייטליסט. וואו, אף אחד עכשיו לא בשרת חוץ ממני, או יותר נכון מדברי סנייק. טוב, בואו נלך שוב לרשימה של הווייטליסט. אוקיי, חשוב לי להגיד שאני היום לא רוצה להיכנס לפרלמנטום או לאוטופיה. דבר ראשון, כי אין לי טייפי ואני צריך טייפי. דבר שני, אני לא קיבלתי שום אישור מהם להיכנס, אז אני לא רוצה כל כך, כאילו, אתם יודעים, לסגור לי אופציות עתידיות. אוקיי, רגע, בוא נבדוק נגד דברים כאלה. אוקיי, אין סיכוי שזה לא עם ווייטליסט. מה זה הדבר הזה? What the... damn. רגע, יש כאן פלאגינים אולי? סלש פלאגינס. What? מה זה השרת הזה? באמת שאני מבולבל. מה זה השרתים האלה, אחי? במה אתה משחק? אני באמת מבולבל עדיין שזה עובד, אז כאילו, בואו אני טיפה אעשה לכם סדר בדברים. מה שבעצם קרה, הוא העלה סרטון, חשבתי, היי, בוא נפנה אליו, שייתן לי קצת את ההאקים האלה שהוא אמר בסרטון. הוא הביא לי את ההאקים האלה, בעצם, אתם יודעים מה, לינק אליהם יהיה בתיאור הסרטון. ובעצם עם ההאקים האלה אתה יכול להחליף לאיזה שם שאתה רוצה, ואז אם אתה מחליף לאיזה שם שאתה רוצה, אז אתה בעצם על המשתמש של השם הזה, והחלפתי לשם שלו, ואני על המשתמש שלו כביכול. זה, שימו לב משהו, אוקיי? זה לא הסדר של השרתים שלי. הסינגל פלייר, wait, אני חייב לבדוק אחרי זה את הסינגל פלייר. מה זה השרתים הזה? אירוניה, מה זה? אחי, אתה משועמם או מה? רגע, בוא נבדוק מה זה הדברים האלה. לא יודע, בוא נראה איזה שרת מעניין אני רואה כאן. רגע, אתם יודעים מה מעניין אותי? בואו ניכנס שנייה לאייפיקסל. השאלה היא כאילו... רגע. אני יודע שיש לו את הסרטון, קנו לי VIP באייפיקסל. בואו נכתוב רגע משהו בצ'אט. אומייגאד, אני כאילו ממש על המשתמש מיינקראפט שלו? וואו, כן. אוקיי, לי אין VIP בכללי באייפיקסל. וואו, זה באמת מטורף, אני לא אשקר, תקשיבו. באמת שמה הסיכוי שזה יהיה, כאילו...
וואו, זה אשכרה עובד. אז הוא הביא לי את השם שלו במיינקראפט, שזה יהיה 1334, קישור להקליינט, פשוט שמתי שם את השם שלו, וזה כאילו שם לי את המשתמש מיינקראפט שלו אצלי. רגע, זה יכול לעבוד גם עם טורבורף וטימבלאסט? וואו, לא חשבתי על זה. וואו, אני לא רוצה אבל לנסות את זה. אני מתלבט. מצד שני, אם אני אכנס לפרלמנטום עכשיו, אז לא באמת יוכלו לדעת שאני לא טורבוף האמיתי אם אני על השם של טורבוף. מצד שני, אני לא רוצה, אתם יודעים, כן, לא משנה, אני לא אכנס היום לפרלמנטום. אם יש לכם איזה שמות של שרתים קטנים שאתם רוצים להיכנס, שלחו את ה-IP שלהם ואת השם של מי שאתם רוצים שאני אכנס איתו. ואני לא רוצה שזה יהיה שרתים גדולים כמו הפרלמנטום, מטריה, דברים שלא יחסמו לי אופציות עתידיות אם אני אכנס אליהם. אלה שרתים באמת קטנים, אז וואו, אין לי יותר מה לחפור לכם. רגע, אני רציתי לראות עוד משהו אחרון, אוקיי? אם זה שומר לי גם את הלוט, בואו נראה איזה שרת יש לו לוט, מה זה? כן, invaded lands, כן. אוקיי, no-nost, אוקיי. קיוב קראפט, לא יודע, באיזה שרת יכול להיות לוט? כן, אני בעצם, לא יודע, מנצ'י אמסי, מי משחק מנצ'י אמסי? מה אתה משועמם, אחי? מצטער. נו, איזה, לא יודע, באיזה שרת אמור להיות לוט? בטח סורווייבל. רגע, השרת הזה שאני חושב שהוא של פרפל אמור להיות סורווייבל? כן, זה שומר את הלוט, נכון. מגניב ברמות. וואו, חבר'ה. אז באמת, אתם יודעים מה? סיימתי עכשיו לפרוץ לשרתים, קישור להקליינט בתור הסרטון. כאילו, what? אני לא בטוח. רגע, יש כאן הומס, נכון? סלש הומס? what? יש לו כאן בייסים? סלש הום בייס 222? מה זה עושה? what? מה זה? בתוך הים? אני מבולבל, אחי, מה אתה משועמם? אוקיי, זה לא גדול, זה לא כזה גדול. מה, אתה מתכוון להרחיב את זה? מה זה כאן ספון פוינט? יואו, לעשות קורדינטות עכשיו? איזה מגניב, לא, אני לא הולך לעשות את זה. אז באמת יש שתי אפשרויות, או שהוא הוביל לי את האימייל ואת הסיסמה שלו למיינקראפט, והוא סומך עליי שאני לא אעשה כלום לצופה רנדומלי שלו, שזו אופציה כן, או שהוא פשוט שלח לי את הקליינט, וכן, רגע, איזה עוד אורמים יש לו? יש לו פטריה, מה זה פטריה? סלש הום פטריה, כן, פטריה. אוקיי, דיאם, זה פטריה. אני ראיתי את זה לפני זה. כאן זה לא איפה... כאן זה לא איפה שהתחלנו את הסרטון. כן, ידעתי שראיתי מכאן עשן, אבל חשבתי שאני סתם יוצא טמבל. אוקיי, סבבה. אז אני רק רוצה לוודא שזה באמת השרת של פרפל, שאני אוכל לשים בכותרת, פרצתי לשרת של פרפל גול. אז בואו נראה, אם יש נגיד, נעשה סלש הום, ספאון היה לו, נכון? ספאון. ובואו נלך לחקור, נראה אם יש כאן שלטים של פרפל ונונה ואקסאז. אם אני מוצא שלט, אני פשוט אעשה לכם קאט עד שאני אמצא שלטים כאלה. אוקיי, יש כאן שלט זה הבית של איתי, אני מניח דט איתי זהו, אבל זה לא כל כך מוכיח משהו כרגע. אוריה, יש אוריה בשרת הזה. איך אני מוצא שלט שזה של פרפל או של נונה או של משהו כזה? מה זה הבית הזה? בואו נראה. אוקיי, עמדת דואר פרפל ונונה. הבית של פרפל ונונה. אוקיי, זהו. זה השרת של פרפל ונונה. אוקיי, לא, אני לא רוצה לקבל בן. אני לא רוצה שזה ברייסלייק יקבל בן. לא נעים, בכל זאת, אני לא אכנס לבית שלהם, אני לא יודע מה מותר, מה אסור פה. אז כן, כאן זה כמו שכאילו, אתם רואים, הבית של פרפל ונונה זה כן השרת של פרפל. טוב, יאללה, מקווה שנהנתם, אני לא מאמין שאני עם הסקין המגוחך הזה, The Break Snake, תחליף סקין. יאללה, מקווה שנהנתם, תוסטאפ ולייק, מה אני עוד צריך לחפור לכם? כנסו לשרת דיסקורד אם יש לי, רגע, מה יש לו באנדר צ'סט? לא אכפת לי. מקווה שנהנתם, תוסטאפ ולייק, כנסו לשרת דיסקורד, צאו לי מהסרטון, כן. צאו לי באמת מהסרטון, זה לא מצחיק, זה שאתם נשארים זה אומר שאתם סתם מתחכמים, אז צאו לי מהסרטון.